מה קורה חברים? ערוץ גוכשטיין פליי, קדימה, קונטיניו, בוא נה, אני אנסה עוד פעם, אני אנסה עוד צ'אנס להבין מה קורה במשחק הזה, כי נשבע לך דוגרי, אני פשוט לא מבין מה קורה. מי זה הבחור הזה שמסתובב פה? מה צריך לעשות? מי נגד מי? מה קורה פה? מה, לא ברור כלום. פה אתה צריך איזה משהו לקפוץ, זה הבנתי. יש פה עכבישים, יש פה כל מיני שטויות, לא ברור כלום. אלה, אני לא יכול לחסל אותם. אני יכול לחסל אותם איזה. למה אמרת שאתה לא יכול לחסל אותם? חשבתי שאי אפשר, שחרתי לחוץ על החרת הזה. על זה. זה מה זה? צריך לשים פה משהו? זה משחק שהוא גם חשיבה, כאילו, גם, לא יודע, חידות, כל מיני חידות, כל מיני שטויות. איפה הכבישים הזוינים האלה? לא יודע, משחק ממש מוזר, לא ברור בי בכלל מה קורה. וואו. זו, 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 כס, הם מקימה כבישים אתם תומים אלה. מה הקשר של הכבישים האלה? לא ברור. מה צריך לעשות? לא ברור. לעלות למעלה, נגיד, מה אני אמור לעשות פה למעלה? כמה הם פה? מיליון. מה הם חיים? זה מחזיר אותי פה להתחלה, לא להתחלה, להתחלה, למקום הזה. זה... לא הבנתי, נראה לי זה פורטל או משהו כזה, אבל אי אפשר לעשות כלום. יש לי את הדינמיט, יש לי את זה, למה אני צריך את זה? מה אני צריך לעשות? מה המשמעות של המשחק? פה ירדתי, איך אני חוזר למפה הראשונה, לראשונה, לראשונה, שם, לשם אני צריך ללכת, איך אני חוזר לשם, אלוהים יודע. ואני רגע לעשות סייב, סתם אני רץ איתם. אני צריך איכשהו לחזור למפה הראשונה, הראשונה. איך חוזרים למפה ראשונה לראשונה? אין לי מושג. באתי לפה, מפה, קפצתי שם, בחרת הזה וזהו. ידעתי שאני לא אצליח לחזור, אבל הייתי חייב לעשות את זה בשביל לקחת את החרב. לפה איכשהו אני צריך לעלות, למעלה. איך תק, אי אפשר. אין גם מפה, אין כלום. משטויות. חוברת הדרכה, אתה צריך... זה ריצה מהירה גם. חוברת הדרכה, אתה צריך ממש לאסוף פה את הדברים. מה הקטע של הריצה מהירה? סמק. מה יש כאן? אולי משם אני יכול ללכת לשם. אולי משם אני יכול ללכת... פה זה הבוס. פה זה הבוס, אני לא רוצה להילחם נגדו. פה מה? הם לא כל כך חזקים, תאמת. הם לא כל כך חזקים בכלל. הלאה. מזל שאתה נותן לו מכה, אז הוא לא יכול לתת לך את המכה בחזרה. זה מצוין. זה מצוין. כל הקטע שיש פה גם מגן, אבל אין לי מגן בינתיים. חבל.
חזרתי לאותו מקום. איי, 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 שוברים. הלכתי לאיבוד, כבר אני אומר לך דוגרי, הלכתי לאיבוד. זה מה זה המקום הזה? איך אני חוזר למפה הראשונה? אין לי מושג. מה עושים עם כל הדברים האלה? אין לי מושג. זה מראה לך את כל המפה כביכול. מה אתה יכול לעשות פה? ומה זה נותן לי אבל? מה זה נותן לי שזה מראה לי את כל המפה? נו, ו? מה אני אמור להבין מזה? איך אני נכנס לשם? מי זה הבוס הזה? שם שעומד הירוק? אני יכול להיות לפה, לפה ולהיכנס לחרטה הזה. ומה זה ייתן לי? לא יודע, משחק ממש מוזר, האמת. ממש מוזר. פה אין לי מה לחפש. אלה במכה אחת מתים. זה יכול להיות שזה מראה לך את הכיוון לאן ללכת, אבל... צריך איכשהו להגיע לצד השני, לשם, על המפה ההיא שהייתי שם לפני. זה יהיה טוב. אבל אני לא יכול להגיע. לא יכול להגיע. קפוץ, נו, בימה שלך. זה, לטפס לפה למעלה, למה? רק ללכת לכם נגד הבוס הדפוק הזה שם. זה רק ילחם נגד הבוס הדפוק הזה שם. בטוח, אין פה משהו אחר. כי אני לא יכול לצאת מהמקום הזה, אין לי פה מה לעשות. זה רק פה. לכם, הנה, נגד הדבא הזה. חזק. זוז קסם. זהו, רק עם הזיקוקים אתה יכול להרוג אותו. נו, זה עכשיו פותח לי את הדלת הזאת. רוב הסיכויים במשחק הזה אתה צריך פשוט להסתובב מלא, להסתובב ופשוט ללכת לאן שזה הולך. אין מה לעשות, לאסוף פה כל מיני דברים וזהו, אין פה מה, לא יודע. את הבוס הזה... עם החרב אין מצב שהיית מפרק אותו, אתה היית חייב את הזיקוקים. זה מה? כל זה בשביל הקופסה? אין מצב. יכול להיות שזה מגן. שיקוי מסריח, אתה רציני? שתי שיקויים יש לי. וזהו. אתה רציני? איך תק? מפה אפשר לעלות. לקחתי שתי שיקויים, זה כבר טוב. ככה שאני מתאפס, אז יש לי כבר שתי חיים ספר. זה טוב. צריך גם מגן וזהו, יהיה מצוין. מה זה הפצצות האלה? פה, לא, צריך שתי מכות לתת לי. שתי מכות לתת להם, פה מה? אין כלום. זה לאן מוביל אותי?
מה? מה, זה חוט? זה חוט? זה שהוא חוט? מה זה? זה קיצור דרך? אוקיי, קיצור דרך. עכשיו זה מביא אותי לזה. עכשיו זה מביא אותי פה למטה, כן, הנה, יופי. עכשיו זה מביא אותי למפה ראשונה, היית חייב לחסל את הבוס הזה. היית חייב לחסל אותו. בשביל לעשות את הדבר הזה, בשביל להגיע להתחלה, היית חייב לחסל אותו. עכשיו, פה אפשר להסתובב ולאסוף פה כל מיני דברים. כן, הנה, זה ההתחלה. יופי. וגם פה עכשיו, אתה רואה, את קיבלת את החרט הזה בשביל לחתוך את זה, יופי. אז הכל טוב. עשיתי הכל טוב בינתיים. רואה שיותר מדי. תן לו. החיים פה ממש זה, מורידים לך בשניות פה, מה זה? הייתי פה למטה, הסתובבתי את פעם שעברה פה למטה. הלאה, זה עוד חתיכה של הפאזל. של המפה, של הסביר. או, הנה מפה, מצוין. וזה באמת היה חסר. התחלתי פה, סימן שאלה. עליתי טה-טה-טה-טה, איפה אני נמצא? אני מה צריך... אני צריך לפתוח את הדלת, נראה לי המרכזית שם. איכשהו. איפה אני? פה התחלתי, זה ההתחלה. איפה שהסימן שלה. זה ההתחלה, סימן שלה גם. אני לא יודע מה זה, פה נכנסתי, לקחתי את הקופסה, פה עליתי. הנה אני פה, יופי. מראה לי איפה אני נמצא, זה טוב. זה מצוין. את המפה הזאת יש לי. טוב, בוא נראה מה אפשר לעשות פה. זה כל מיני סימנים. זה מפתח, אתה צריך בטח, תרגל על המפתח פה. תרגל על המפתח. רוב הסיכויים שצריך לפתוח את הדלת הזאת איכשהו או משהו כזה. לא יודע. בינתיים הולכים לאן שאפשר ללכת. פה פותח את הדבר הזה טוב. מה זה פתח לי? מדרגות למטה. מדרגות למטה. זה אלה, קופצנים שם. פה הייתי. פה הייתי. פה הייתי. רחק. אספק. הוא חזק, הוא נותן שתי מכות. אז בלה, זה נותן שתי מכות, קומבו. אוקיי, פה עשיתי, פה עשיתי. חיים בינתיים אני לא אקח. הנה הדלת הזאת. צריך איכשהו לפתוח אותה. זה אתה מקבל את הכוח, נראה לי. כי יש לו שם באופציה שאתה לוחץ R1, אתה מקבל איזה כוחות או משהו כזה. או שעברתי לאיזה עיר אחרת, או מה זה? בחלום? עוד פעם אכל לאוכל בלבלם? או בבלבלו מה? אתה צריך לפתור את החרטות האלה, יש לי רק אחד כזה. יש לי שתיים? ו? זה באג או שזה צריך להיות ככה? זה מה זה? אופנוע? או איזה חרב? זאת אמא שלו.
צריך לשחרר את אמא שלו, בקיצור. אני אסכם לך את המשחק, צריך לשחרר את אמא שלו. צריך לשחרר בטח את כל הקוביות האלה, ואז כל קוביה כזה, טה-טה-טה-טה, ואז אתה משחרר את אמא שלו. יכול להיכנס עוד פעם? לא, בטח עוד פעם הוא ייכנס, זה עוד פעם הוא יקבל בלבלה. אז צריך מה לעשות? מה צריך לעשות? צריך מה? לפה אני לא יכול ללכת, טוב, בוא נלך לכאן. מפה? מפה, אני פה. אני עכשיו פה, דלת הזו, הדלת הזו בינתיים אני לא יכול להיכנס. אני הולך לכאן, ופה מה יש לי? יש לי פה את כל הדברים האלה. בוא נראה מה יש כאן. פה עכשיו אני יכול לפתוח, הנה בוא נסתכל על החרטה הזה. זה הגדול, אני יכול לחסל אותו, יש פה מלא, 1, 2, 3 גדולים ואלה שיעורים, וואו, היא פה קטלה קטלה. תהיה פה קטלה קטלה. נראה לי אני אעשה סייב. לרדת לשם יהיה פה קטלה רצינית, זה בטוח. אתה רואה, יש כאלה כבר עם עם הגלימות הכחולות, אלה יותר חזקים. הנה, נראה, אני צריך לפתוח את החרטה הזה. הזהב. אלה עם הגלימות הכחולות, כן, אתה רואה אותם. אלה עם הגלימות הכחולות, הם יותר חזקים. יש להם מגן וכל מיני דברים כאלה. אלה אדומים הם חצי קלאץ'. בואו נכנס. מים. איפה? לא, באמת, מה זה? בוס? אלה טובים, זה מתפוצץ, דינמיק. זהו? אני יכול לקנות כאלה או מה? מה זה, חינם? 100 זה עולה. וזה חיים. 300. עדיף אני אקח את זה, זה טוב לבוסים. 3 כאלה, יופי, קניתי 6. יאללה, תודה רבה. תהיה בריא. יש לי 9, לא יש לי יותר, לא יכול להיות 9. יש לי 9 כאלה. 9 כאלה ואחד כזה. אז הדברים האלה שאתה הורג אותם, אתה פשוט מקבל כסף, בכסף הזה אתה יכול לקנות כל מיני דברים. חיים, את הפצצות האלה, וכל הדברים האלה. פה יש דלת, צריך מפתח, יש לי מפתח או לא? הלאה, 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 הלאה. הלאה. אחד, אחד. הלאה. הלאה. אלה בעייתים. זוז, כלב. עוד אינפורמציה. מגן, אין לי עוד מגן, הוא מראה לי את כל האינפורמציה הזאת, אין לי מגן, 15, 16, כל הקפיצות האלה לא ברור כלום. אין לי עוד מגן. סופר מכה אתה גם יכול לעשות פה. אין לי עוד מגן. זה מה זה? זה צריך להפחיד אותם או מה? זה חשבתי, זה טלפורט, אבל זה לא טלפורט. אולי אחר כך יהיה פה טלפורט. למה אם אני נכנס עכשיו לפה? איפה המפה עכשיו? זה 10, איפה המפה? 12, 13, 14, 15, 17, דודה שלהם קופץ מפה לשם. מפתחות, תפוחים, מגן, אין לי דינמיט. פה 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 פה. הנה המפה. מה זה? זה כניסה לאנשהו. איזשהו מקדש או משהו כזה, בטח בשביל לקחת את המגן? לא יודע מה זה. אני פה, איפה אני? אני כאן, אתה רואה סימן שאלה, הוא לא יודע מה זה. סימן שאלה, הוא לא יודע מה זה. מה יש פה? פה, היה לי מפתח. אין עוד מפתח, זה חד פעמי. מפתח זה חד פעמי. מספיק, מספיק, מספיק.
לטבע אני לוקח. זה מה זה גם? לחתיכות, זה, החתיכות האלה, שלוש כאלה צריך לאסוף, מה זה נותן לי? לא יודע. פה גם, זה, הנה יש עוד אחד כזה. אני צריך לעשות איזה מוזיקה או משהו כזה? אי אפשר להזיז, אי אפשר לעשות עם זה כלום. אולי צריך איזה מנגינה מסוימת או משהו? אפשר לרדת פה למטה, מה יש פה למטה? פה למטה הייתי נראה לי. אה, זה התחלה. זה התחלה, התחלה נראה לי. זה לא. בוא נחזור לשם. אולי פה עם ה... כמה זמן עבר? 25 דקות, לא? אולי פה עם זה משהו שצריך לעשות? כמה יש שם? 2. או קשור זה. תפוס אותו כבר. הלאה. זה... קשוח, אבל הוא יורה ישר שלוש חצים זה. זה מה זה החרה הזו. לא ברור. פה אפשר לרדת למטה, צריך חיים. יש פה מלא כאלה מפוזרים במפה. או, זה אחד קשוח. עוד אחד כזה. עוד אחד כזה. דודה שלך, תעמוד כבר. וואו, על האחרון. על האחרון. הציר דחוף חיים. דחוף. חיים דחוף. אולי פה איזה חיים משהו? פרח, כסף, דינמיט, שתי דינמיט, יופי, שתי דינמיט. מה עם חיים? מה עם חיים? זה לא, מה, הפרח אולי נותן חיים? לא נותן כלום. אני לא אשרוד פה, חבל שהחיים לא עולים לבד. אם החיים היו עולים לבד זה היה מצוין. אני לא אשרוד פה שנייה אחת אפילו, אני צריך איזה משהו בשביל זה. בשביל לקבל חיים. זה אחרת אותו, לא יודע מה זה. זה מה זה. מי ידע שזה משהו בציני? כל הקטע. מאיפה עכשיו אני חוזר? הרגו אותי. מהדלת? איפה זה? או, תרציני, מה, אני צריך לחסל את הבוס עוד פעם עכשיו? איפה הוא בכלל היה?
מה, הנה פה. אל תגיד לי שאני צריך לעשות אותו עוד פעם עכשיו. לא, יופי. צריך לחזור לשם, נראה לי שם צריך לעשות את הסייב. אם אתה מת, אתה מגיע משם, צריך לבוא לפה עכשיו ולעשות פה את המדורה, להדליק שם את המדורה. ככה אם אתה מת, אתה מגיע ישר לפה ולא צריך להתרוצץ. רוב הסיכויים. בואו נעשה פה את המדורה שאני לא אתפוצץ פה עוד פעם. אלה אין מה לתחם נגדם, תכלס, סתם בשביל הכסף כאילו. צריך פה מדורה, איפה המדורה? זה לא, איפה המדורה? לא, תראה את בימא שלך. אי אפשר. צריך להגיע למדורה, להדליק פה את האש. להילחם נגדם אני לא... לא יודע, לא רואה בזה שום... למה? שום תועלת. זהו, הנה, זה אני צריך. יופי, עכשיו אם אני מת כביכול אני מופיע פה. זה כבר חצי נחמה. עכשיו אני צריך לרדת למטה. לרדת פה למטה ולראות שם מה קורה. ללכת לצד ההוא. לא זה. רגע, חבר'ה, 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 וואו, וואו. אם אני נכנס לפה, הם לא יכנסו. הם לא יכנסו לפה, אני צריך ללכת לשם לקחת את הנשמה, למה זה... מבזיר לי נראה לי את כל ה... איך קוראים לו? כסף, כל הדברים האלה, הם פה בחוץ? הלאה, זה שלי, תודה רבה. תודה שכו חזק. עוד פעם הוא מת. הגעתי לפה עוד פעם, ברחתי מהם, נכנסתי לחרטה הזה וזהו זה. זה בעייתי. הוא שם גם שריון הכלב הזה. טוב מאוד. הוא מפרק אותו עם החרב שלה. הדודה שלה. נו, מה הקטע של השריון? אני לא מבין מה הקטע של השריון, שהוא עושה את ההגנה. זהו. וואו, זה קשוח. אלה פה למעלה ברחתי מכולם, צריך להתגנב אליהם בקיצור. הלאה. המחשף יהיה בעיה. זוז, כסמק. תן לי רגע לברוח. תן לי רגע לברוח ממני. הוא קשוח גם אחר הזה. טוב מאוד. הם קשוחים, רצח. אלה שיורים את הלייזר הזה שלהם הם קשוחים, רצח. זה אחד זה לא בעיה. אחד לא בעיה. השתיים בעייתים. שתיים. האלה איך קוראים שיורים את הלייזר שתיים כאלה במכה אחת הם בעייתים רצח. מה יש כאן?
זה קיצור דרך. כאילו אם אני מת, יופי, זה קיצור דרך. מצוין. אני יכול לקחת חיים מחשב, ואז לרוץ מפה. זה מה שאני אעשה. כי הוא יקרא אותי. המחשף הזה יקרא אותי בטוח. הלאה. נלך למחשף, ניקח את המפתח, צריך לפתוח את החרט הזה שם, זה בטוח, ונראה מה יהיה אחר כך. המחשף עוד פה לא נתקלתי בו, ככה שאין לי מושג מה מימו. צריך את המפתח פה לדבר הזה, שם בטח אתה מקבל שריון או משהו כזה. וואי, אבל עוד פעם עכשיו ילחם נגד כל החמרים האלה. יופי. הלאה. בוא. הלאה. לאט. חכה להם פה. זו. עושה שריון. יופי. תלחמו אחד עם השני. תן לו. רק אתה. הוא עושה את השריון המסריח שלו. איך אתה רוצה שאין לכם נגדו? איזה טבא. הוא עושה את השריון, מה? זהו, כלב. תביא את זה. את המפתח אני חייב לקחת. איך לוקחים את המפתח? פעם זה פה. נו, מה אתה עושה? תעשה משהו. זה קשור, אחו. כך. זה, הופ. זהו, תעמוד שם, חמור. הלאה, מפתח יש, זה לדלת האי שם. זה גם אני אקח עכשיו. ניקח את הקופסה פה. וזה בטח צריך... לא טוב. צריך להזיז פה איזה משהו. צריך להזיז איזה משהו בשביל לחבות נראה לי את הלייזרים שאני אצליח לעבור לצד השני אם אני לא טועה. לא? צריך לעשות עם זה משהו בדוק. בואו נחסל את החמר הזה קודם כל. אחלה. זה קסדה משהו, לא יודע מה זה, שטויות האלה. עם זה אני לא יכול לעשות כלום בינתיים. טוב, בוא ניקח את המפתח אצלי בעצם. מה זה, מה ניקח? זהו, עכשיו אני יכול להתחפף מפה. בוא, זה טעות. צריך נראה לי מגן, אין, חייב פה את המגן. בדוק. אתה צריך את החרטות האלה, נראה לי, המקלות האלה, בשביל להכניס אותם לדבר הזה שיורים על אותו, משהו כזה. שאם לא יראו עליך, אתה צריך את הדבר הזה. בוא נחסל פה את כולם, או שלא, אפשר פשוט ללכת לדלת, נראה לי. בלי לחסל פה אף אחד.
כן. מה יש כאן? מגן רוב הסיכויים. תרציני, פתחתי את החרא הזה בשביל מה? אה. עכשיו תסתה. הנה מגן, יופי. ארק 2. נעשה סיים וזהו, נתקפל. אי אפשר לעשות עם במה. נעשה עכשיו סייב איפשהו ונסגור את הבסטה. זה מגן. אתה לא יכול להחזיק הרבה זמן, אותו יש לך הגבלה. מה שלא יודע מה זה. הפס הירוק הזה. מה יש כאן? קיצור דרך? איך לא ראיתי את הקיצור דרך הזה, יעל? זהו, עד לפה בינתיים. עשיתי סייב, צריך עכשיו פשוט לחשוב לאן הולכים. בטח זה נגד המכונות עירייה. זה נגד המכונות עירייה בתוך רוב הסיכויים. וואו, צריך לקחת אותם אותו. נראה את זה בהמשך. נתראה, ויאללה ביי.